והנה משהו שבטח ישמח הרבה אנשים, צריך גם לשמוח קצת, אי אפשר רק לא. אז מסעדה כשרה שפתוחה בשבת. האוכל אומנם מחומם על פלטה, התשלום מתבצע לפני או באיזו קומבינה, אבל אפשר, אם רוצים, ליהנות מארוחה במסעדה גם בסוף השבוע. יונתן הוא האיש שחשב על זה, והנה הוא איתנו. לילה טוב לך. לילה טוב, נדב. איך זה בדיוק עובד, מסעדה כשרה שפתוחה גם בשבת? אני לא המצאתי שום דבר. בתי מלון עובדים באותה שיטה בעצם. בתי מלון מקבלים כסף מראש, ובעצם מארחים אנשים בשבת, אורחים ששומרי מסורת, שומרי שבת. מה נגיד אפשר למצוא בתפריט? התפריט יהיה ידוע מראש. כרגע אנחנו מוכרים בערב שבת דגים, סלטים קצת, ארוחות צמחוניות ברובן, חוץ משישי. בשבת יהיה אפשר לאכול חמין צמחוני וג'חנון, וכמובן סלטים ושתייה. הבר שלנו יישאר פתוח, אנשים יוכלו לשתות בירה, יוכלו לשבת. בינתיים יש היענות, מספר המקומות מוגבל כמובן, אבל אנשים נרשמים. ויותר מזה, החידוש שלנו בזה שאנחנו גם ניתן לאנשים שיגיעו באקראי גם לשבת אצלנו ולשלם לאחר השבת. כלומר, על בסיס אמון, תסמכו עליהם. על בסיס אמון, כן. יש לנו אפשרות הלכתית שאדם שהוא לא יהודי יוכל לרשום את הפרטים של הבן אדם, את השם ואת הטלפון, ובצאת השבת אותו לקוח יקבל אס-אמס או אימייל עם קישור לתשלום. אגב, יונתן, לאדם חילוני נניח, עדיף ללכת למסעדה שתבשל לו את האוכל בזמן אמת בשבת. אם לומר את האמת, נכון? נכון. נכון. הרעיון שלי פה הוא בעצם לחבר בין דתיים לבין חילונים. שיוכלו לשבת ביחד, שבת של יחד, ולכבד אחד את השני. וזה מתקשר בעצם למיזם של עמותת שערים, שנקרא שבת אנפלאג. יש שם אירועים סביב השבת מכל זווית אפשרית. המטרה בעצם לחבר כמה שיותר אנשים לרעיון של השבת, של הניתוק הזה, ושיוכלו גם ליהנות מהשבת, לאו דווקא אם הם דתיים, כאילו, גם חילונים יכולים ליהנות מהשבת. מעניין, קבענו לג'חנון, יונתן, תודה ששוחחת איתנו, שתהיה שבת שלום. שבת שלום. תודה.